אנשים, מה קורה? זה שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את סרטון סקירת קופסת ספטמבר של ביוטי בוקס. לפני הכל אני רוצה להגיד לכם שאחרי הסרטון הזה, אז תסתכלו בקופסת המידע למטה, יש שם ערוצים של יוטיוברים חדשים או לא חדשים שאני בדיוק עכשיו מתחילה לעיין ולהסתכל בכל ערוץ, ויש להם ערוצים מדהימים. אני באמת מסתכלת ואומרת, מה זה? אנשים חייבים להכיר אותם. אז באמת תבדקו את הערוצים פה למטה, ואם אתם לא יודעים על מה אני מדברת אז תצפו בסרטון הקודם שלי, אני אשים לכם קישור למטה גם, ואני גם אשים לכם את הפרטים אם אתם רוצים לרכוש את הקופסה של ביוטי בוקס. ו... זהו, אני יכולה לנשום עכשיו. אז כמו תמיד, לא פתחתי אותה. משהו מהר על העיצוב, אני חושבת שזה עיצוב מקסים, באמת. אני ממש אוהבת ורוד, ועוד יותר אהבתי את הקישוט. אז בואו נפתח, בואו נפתח. יש לנו פה כרטיס. תראו איזה יפה זה מבפנים. אני תמיד אוהבת את הבפנים של זה. ואז יש לנו את הפתיחה המהוללת, כאילו מתנה. ויש לנו את המוצרים, ונה נה נה, ככה אני תמיד אוהבת. לפני שאני מסתכלת בכרטיסייה, אני רואה מה, טוב. הפעם אני רואה שהם לא שמו את הקונפטי הזה, כן? פחות יפה הם עיצבו את זה הפעם. פשוט זרקו דברים לתוך הקופסה, מוזר. אני פשוט אעשה משמוש, והדבר הראשון שאני מוציאה זה את זה. מה זה? זה מוורסאצ'ה. בואו נפתח, אין לי מושג מה זה. וואו, מקסים! תראו איזה מגניב. אז זה בשמים שנוצרו בהשראת הניחוחות האהובים ביותר על דונאטלה וורסאצ'ה. חושני ומסתורי, יוקרתי ונשי ולאישה האלגנטי. בדיוק כל הדוגמיות של הבשמים נגמרו לי, ואני תמיד אוהבת לזרוק לתיק דוגמית של בושם כדי לחדש במהלך היום, אז יופי, עכשיו יש לי ספר. 199 שקל ל-50 מיל ו-299 שקל ב-90 מיל. אני ממש רוצה לארח את הריחות, אז אני אשים פה. טוב, נחמד, לא התלהבתי במיוחד. בוא נעבור לברדרד, נשים בכיוון אחר. גם לא התלהבתי במיוחד, לא מתה על הריחות האלה. נעבור לאחרון. וואלה, הם ריחות נעימים, אבל לא אהבתי אותם. ואם הייתי הולכת לקנות בושם, לא הייתי קונה את הריחות האלה. הדבר הבא זה משהו שיש לי כבר. זה בגודל מלא, וזה בעצם שמן לשיער של לוריאל אלביב. זה מושלם. אין לי מה להגיד על זה, זה מבריק את השיער, זה עושה אותו נעים, השתמשתי בו כאילו עכשיו, אני משתמשת בו כל יום. כל מה שצריך בשמן השיער יש בדבר הנפלא הזה. והדבר הזה עולה 50 שקל, ואני תמיד יודעת שיש עליו מבצעים. בקיצור, עכשיו יש לי 2 בגודל מלא, אז יופי. טוב, הדבר הבא זה מסקרה ממייבלין ניו יורק. את האמת שאחד הדברים שאני הכי משתמשת בהם זה מסקרות. אני חולה על מסקרה. מי לא אוהבת מסקרה? בקיצור, זאת מסקרה שקוראים לה The Colossal Go Extreme Leader Black. היא עולה 117 שקלים. תנו לי לספר לכם משהו, המחיר הזה זה לא מחיר שיש בחו"ל. בחו"ל, למה יצא לי זה? אתם יכולים לקנות את זה ב-20 שקלים. בארץ תמיד מייקרים את זה וזה מאוד מרגיז, אז אם יש מבצע על הדבר הזה, תקנו את זה תמיד במבצע, או שתזמינו באינטרנט. אני אפתח אותה מול העיניים שלכם, למרות שיש לי עכשיו מלא מסקרות פתוחות, ואני כן... אבל מה לעשות, אני רוצה להראות לכם איך זה נראה. בואו נראה. אז ככה בעצם המברשת שלה נראית. לא הייתי אומרת שזה מברשת מיוחדת, והיא גם לא סיליקונית. זה צבע מאוד שחור, אני חייבת לומר. באופן כללי, אני מאוד מרוצה מכל המסקרות של מייבלין, אז אני די בטוחה שאני אהיה גם מרוצה ממנה. הדבר הבא שאני רואה פה זה מינרל קר קרם לעיניים. זה בגודל מלא. וכן, כמו שכל קרם לעיניים עושה, זה נלחם בסימני מתח ולחץ, כאויות
ושקיות באזור העיניים למניעת הזדקנות האור ושמירה על מראה צעיר. כן, אז זה 20 מיל וזה עולה 68.80. יש לו ריח טוב ויש לו גם מרקם מאוד סמיך. הדבר הבא שיש לנו פה זה מגלייד ריחנית לארון. נחמד, בסדר. גלייד פנינים מפיצות ריח בניחוח מרענן. בעצם אתם יודעים, שמים את זה בארון הבגדים, שמים את זה במקום שאתם רוצים שיהיה ריח יותר טוב. המחיר של זה זה 9.90, זה כמובן בגודל מלא. אני מתה להריח את זה, אני בדיוק עכשיו אשים את זה בארון שלי. בוא נפתח. וואו, יש לזה ריח ממש חזק. של האוקיינוס כזה, עם מלא פרחים. את האמת שזה די דבר זול לשים בקופסה. והדבר הבא שאני רואה ששמו פה זה מפיוט קרם פנים, שזה למיצוק, חיזוק ותיקון אור רפוי בקווי המתאר של הפנים. זה עולה 387 ב-50 מיל. אני חושבת שהביאו לנו את זה פעם, וזה כל מה שיש בקופסה, כן, זהו. אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון, ולמה אני מדברת כאילו אני בחדשות? אני לא יודעת. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!